חזק וברוך לרב הגאון רבי מיכאל פרץ, השם ישמרו וחיהו, מחבר למעלה מ-70 ספרים, מה שאני יודע, אולי יותר. תודה ברוך הוא יהיה לכם אהבה טוב, שאותה בנעימים, יש לו קהילה לתפארת במקסיקו. כל פעם שאני מגיע למקסיקו, כבר למעלה מ-20 שנה, כל פעם אנחנו מגיעים לקהילה שלו, יש שם קהילה ממש בעלי בתים, בני תורה. זה הקהילה שהוא עשה, אשרה ואשר חלקו. כבוד ידידנו רבי דוד, שמשמרו, ודוד פרץ, רב של פנמה, שהוא יזכה אותו, שיזכה להדיר תורה על הדירה, יפוץ בנתיו חוצה, בתורה שבכתב ובתורה שבעל פה. אנחנו נמשיך, שהתחלנו שבוע שעבר, בענייני בין המצרים. כל רודפיה השיגוה בבין המצרים. לכן זה נקרא תקופה הזו בין המצרים. יש לנו שני דברים שאסורים מ-17 בתמוז, נדבר לנו, כוונה שלי לספרדים, כי אשכנזים יש להם קצת שינויים במנהגים. שני דברים שאנחנו נוהגים מ-17 בתמוז עד 9 באב, שני דברים שנוהגים מראש חודש עד אחרי 9 באב, ושני דברים שנוהגים בשבוע שחל בו. שתיים יחסי רגליו, שתיים יחסי פניו, ושתיים יעופף. שתיים. שתי דברים שנוהגים ב-17 בתמוז, שאנחנו נמצאים עכשיו, אחד מהם שלא מברכים ברכת שהחיינו בימים האלו. איך תוכל להגיד על בגד חדש או על פרי חדש שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה? זמן הזה זה זמן של פורענות, זמן של חרב בית המקדש, שיצאו עם ישראל לגלות. לכן לא אומרים שהחיינו בימים האלו. זה תקופת של בין המצרים. המקור של הדין הזה זה מרבי יהודה החסיד בספר החסידים. הוא היה לפני 880 שנה. הוא נפטר לפני 880 שנה. התלמידים שלו זה היה האור זרוע, היה הסמג, ספר התרומה, הראשונים. הם היו תלמידים של ספר החסידים. והוא כותב את הדבר הזה, שלא מברכים שהחיינו בבין המצרים. הוא כותב שיש שנוהגים לברך בשבתות שביניים. אבל יש איזה מינה כזה. שמע שדעתו בסתם, שבכלל לא מברכים שהחיינו, בכלל כל ימי בין המצרים. על בגד חדש, על פרי חדש. אנחנו נוהגים לברך שהחיינו על בגד חדש. חולצה חדשה, אם זו לא חולצה של גופייה, חולצה טובה, מברכים עליה שהחיינו. וכן על מגבעת, כובע חדש, מברכים שהחיינו. אדם מתחזק, עזב את הכל, הלך לישיבה קדושה, קנה כובע, מקבעת, מברך על זה ברכת שהחיינו. וגם כן, על חולצה, על מכנסיים, מברכים שהחיינו. על לבנים, לא מברכים שהחיינו. כל שכן גרביים, לא מברכים שהחיינו. הנעליים, לא מברכים שהחיינו. אפילו נעליים, קנה אותם 500 שקל, נעליים יקרות, מעור, מבריק, אפילו אחי, לא מברך שהחיינו. זה עשוי מעור של בהמה. בהמה הזו הצטערה, שחטו אותה, לקחו את העור שלה. זה לא דבר טוב לברך על זה שהחיינו, שלקחתי את העור של הבהמה. ועוד סיבה יותר חשובה, הנעליים, אדם הולך בהם על הרצפה. ברצפה יש רוח רעה, לכן לא מברכים שהחיינו על הנעליים. וכן פיג'מה, אדם לובש פיג'מה חדשה, אפילו משמח בה, לא מברך שהחיינו. כל שכן, אם הוא קונה פרק, מברכים שהחיינו. על פרק, זה משמח בדבר הזה, וכן חליפה, מברכים שהחיינו. עניבה, לא משנה אם אדומה, צהובה, לא משנה איזה צבע, עניבה, לא מברכים שהחיינו. זה לא בגד, זה בגד, זה משהו של כבוד, זה הכל. אין על זה שהחיינו. אנחנו מברכים שהחיינו. וכן הפרי חדש. פרי חדש, כמו היום למשל, יש לנו תאנים. לא תאנים מיובשים, באים מכל מיני מקומות. שם אז יש בעיה של תולעים. צריך הרבה הרבה לבדוק, כולי ואולי אם תצליח לבדוק אותם טוב. אבל צריך לבדוק טוב. תמיד אומרים, לבדוק את זה בעיניים של שבת. עיניים טובות, אחת תשים לב טוב. התאנים החדשים, הטריים, לא היבשים, זה אפשר לאכול אותם. אתה פותח אותם, גם צריך בדיקה. לפתוח אותם טוב טוב, תבדוק טוב טוב, ותאכל. זה איך העץ, זה איך שהחיינו. עכשיו, בימים אלו, אנחנו לא מברכים. המארי בתומת הדשן, הוא חולק על הספר החסידים. הוא ראשון. הוא סוף הראשונים, הוא חולק על הספר החסידים. ולא. מברכים שהחיינו, מה זה? זה הודעה לקדוש ברוך הוא, שבח הקדוש ברוך הוא, שיש לנו את הפירות האלו. לכן מברכים. כמה אחרונים הלכו בעקבותיו של תומת הדשן, בפרט האשכנזים, כמו
התורה זהב, כמו הגאון מווילנה, בבורא הגר"א, הוא מביא ראיה, הגאון מווילנה, ברכות בדף נ"ט עמוד ב'. מי שאבא שלו נפטר, ואבא שלו היה עשיר, והשאיר לו את הירושה, אז הוא שמח מאוד, צד אחד. עכשיו הוא נהיה עשיר, נהיה שם מיליונר. ימכור את הדירה הזו, ימכור את כל מה שיש לו שם, מה שיש לו בבנק, יהיה שם עשיר. הוא שמח, מברך שתי ברכות. ברכה ראשונה מברך דיין האמת, שאבא שלו נפטר, דיין האמת. מברך גם כן הטוב והאמיתי. מה אתה רואה מכאן? שלמרות שאדם בשיא הצער, אבא שלו מתו מוטל לפניו, איך הוא שומע את הבשורה הרעה שאבא שלו נפטר, מברך מיד דיין האמת. לפי ההלכה, ברכת דיין האמת היא לא קשורה לקריאה. זה בפני עצמו. אדם מברך את הברכה הזו מיד איך שהוא שומע שקרובו נפטר. ואם הוא עומד ליד יציאת הנשמה, במקום. עדיף יותר שיקרא שם ויברך שם. זה יותר עדיף. אם הוא נמצא שם, קרובי המשפחה שנמצאים ליד מיטת המת, איך שיוצא הנשמה, יקראו ויעשו ויברכו את הברכה הזו. דווקא מינה אחד שלא רוצה לקרוע. לא יודע, יש לו שיגעון בראש, שלא רוצה לקרוע, יברך את הברכה. זה לא קשור לברכה, שומע שמועות רעות, מברך דיין האמת. מה זה קשור לקריאה? רק הסמיכו את זה, נהגו להסמיך את זה על הקריאה. יש נשים, בעיקר עיראקיות, בגדדיות, שלא קראות על מת. אומרים, זה לא צנוע לקרוא על מת. ולכן נשים לא קראות. בן איש חי, בספרו רב פעלים, לא בן איש חי, ברב פעלים, הוא כותב, מנהג עירנו בגדד, שאין הנשים קראות. וביעומר חלק ו', מרן זצ"ל, עיר על הבן איש חי. היה לך לכתוב, מנהג עירנו בגדד, והמנהג הזה לא טוב, הוא נגד ההלכה. איזה פוסק אומר שאישה לא צריכה לקרוע? זה גמרא. בגמרא רואה בחומרה רבה, חייב מיתה, אחד שחייב לקרוע ולא קורא על מיתו, אחד שאבא שלה מת, אימא שלה מתה, או שבעה קרובים, זה חייבת לקרוע. איך כתוב? זה זמן גרמה? זה לא זמן גרמה. למה יהיו פטורות? מה הבעיה של צניעות? שתבוא אישה, קח אותה לחדר צדדי, תקרא עליו, תשים שם מסיקת ביטחון, ואז בסדר גמור, יש פה גם צניעות, פתחו את הבעיה של הצניעות, אבל היא חייבת לקרוע. אבל היא מתעקשת. יש כאלו נשים, בפרט העיראקים, יש ביניהם עקשנים, נכון? היא מתעקשת, לא רוצה לקרוע. לא רוצה לקרוע, לכל הפחות שתברך את הברכה הזו של דיין האמת. זה לא קשור לקריאה. נהגו להסמיך את זה, אבל זה לא קשור. אז מה רואים? אדם שקיבל ירושה. ואבא שלו מת, בשעת השיא של הצער שלו, ואיך הטוב והאמיתי. אומר הגאון מווילנה, אותו דבר גם לגבי שהחיינו. פה זה גם קיל יותר, זה אבלות ישנה, שחברה בית המדרש לפני 2000 שנה. זה קיל יותר, ולכן מברכים שהחיינו. וגם התורה זהב, מסכים איתם. אבל האמת, יש מקום לחלק בין דין של הטוב והאמיתי לשהחיינו. הטוב והאמיתי זה ברכה על המציאות הזו, שעכשיו הטוב והאמיתי, ברוך השם קיבלתי ירושה גדולה מאוד, הטוב והאמיתי. אבל בגלל שחיינו, לשון הברכה, שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, הזמן הזה, זמן של פורענות, אתה מחכה לזמן הזה, אנחנו מחכים לאדם, מחכים, לא לאב. ולכן, יש לחלק בין הטוב האמיתי לשחיינו. יש כמה אחרונים, כמו הכתב סופר והגאון המשנה ברורה, העלייה רבה, הם עשו כמו פשרה. ספר חסידים כתב, לא לברך שחיינו. אמרת את זה כתב, כן לברך. הם עשו פשרה, בימי החול לא לברך שהחיינו, על פרי חדש הם מדברים. בשבתות יכולים לברך. על בגד חדש, אין בחול ואין בשבת, לא לברך. תשאיר את זה אחרי 9 באב, את הבגד החדש. דווקא עכשיו אתה רוצה ללבוש חולצה חדשה, תשאיר את זה אחר כך. אבל על פרי חדש, אולי אחר כך לא יהיה לו הפרי הזה. לא רק זה, בשבת, זה גם עונג שבת לאכול פירות. אדם הקל הרבה דברים שהם עונג שבת, אמירה לגוי. שבות, התירו חכמים של עונג שבת, אמירה לגוי. בין השמשות למשל, התירו דברים של עונג שבת. יש כמה דברים שהתירו של עונג שבת. בגמרא יבמות, מדף צדיק ג', שם כתוב על אחד המורים שהלך לרבי חייא וסיפר לו, היה שמש אחד מביא לו אריס, אריס שלו, מביא לו כל ערב שבת, לפני שבת, מביא לו פירות. ואז הוא עושה מעשר, לפירות מהגינה שלו, עושה מעשר. שבת אחד, ערב שבת אחד, הוא התעכב, האריס. לא הביא לו פירות, והוא יודע שצריך להביא לו עוד מעט. השעה כבר שעה 7:40, עוד מעט השקיעה כבר. הוא הולך להתפלל מנחה. הוא יודע שמש לך מנבו, מה עשה? הוא הלך והפריש תרומות ומעשרות שלא מן המוקף.
היה לפניו כמה פירות, הפריש על מה שיביא לי עכשיו האריס מפרדס פלוני. זה אסור להפריש שלא מן המוקף. כך הוא עשה, בא וסיפר את זה לרבי חייא, אמר לו, טוב עשית, זה עונג שבת. שעונג שבת מפרישים שלא מן המוקף. לצורך מצווה, מפרישים שלא מן המוקף. יש בתשובת הרשב"א בחלק א', מדייק מהגמרא הזו, במות צדיק ג', משמע מכאן שעונג שבת זה דאורייתא. אם היה דרבנן, אנחנו מתירים שמצווה דרבנן לעבור על איסור, להפריש שלא מן המוקף, לא אכפת לי אם זה איסור דאורייתא, איסור דרבנן, אבל עונג שבת כולו דרבנן, בתפיסת עשי איסורים, אלא ודאי עונג שבת זה דאורייתא, לכן תעבור על דבר דרבנן, תעשה מעשה שלא מוקף בשביל עונג שבת. כך סבר הרשב"א. הרמב״ם משמע לדבריו בהדיא שהוא סובר שעונג שבת דרבנן. אומר הרמב״ם, יש שתיים מדברי הסופרים ושתיים מדאורייתא. מה יש לנו מדברי הסופרים? כבוד ועונג. כבוד שבת זה דברים שנעשים לפני שבת. שמים מפה על השולחן, ניילון, מפה יפה על השולחן, הולכים להתרחץ, מסתפרים לפני שבת, מחליפים את הבגדים לפני שבת. זה כבוד שבת. ויש עונג שבת. מה זה? שבת עצמה. לאכול חמין, לאכול פירות, מארבע ברכות בכל יום, פירות, זה עונג שבת. משמע מהרמב״ם שזה דרבנן. החתם סופר, חידוש, הוא לומד בדעת הרמב״ם, דברי סופרים, הכוונה דאורייתא, זה לא דרבנן. וגם דעת הרמב״ם, עונג שבת זה דאורייתא. זה חידוש של החתם סופר. הרבה למדו בדעת הרמב״ם לא ככה. יש תרגום, יונתן בן עוזיאל, והפסוק, עשות את השבת לדורותם. אומר המתן בן עוזיאל, למעיבת תפנוקה בשבת. משמע, למעיבת תפנוקה בשבת, שזה עונג שבת, ככה משמע. זה דאורייתא, הוא מתרגם את הפסוק. הוא טענה, יונתן בן עוזיאל, ככה מתרגם את הפסוק. הרבה ראשונים, אפשר לומר, מי שיעמוד למניין יראה, רוב הראשונים סוברים שעונג שבת זה דאורייתא. אז נכון שרמב״ם סובר שזה דרבנן, אפשר לומר רוב הראשונים, זה דאורייתא. של עונג שבת מותר לברך שהחיינו, הפרי חדש. רבנו אריזל היה מחמיר, כמו ספר החסידים, לא בירך שהחיינו, לא על בגד חדש ולא על פרי חדש, כל בין המצרים כולל שבתות שמנתיים. לא בירך שהחיינו. התלמיד שלו, רבי חיים ויטל, המאחו, כן היה מברך שהחיינו בשבתות שבינתיים. ככה מעיד בספר יוסף אומץ יוספה, שככה היה עושה רבו, רבנו אריזל. סליחה, המאחו, נגד רבו אריזל. אריזל היה רבו של המאחו. המאחו היה רבו של יוסף אומץ. והוא מעיד בשם המאחו שלא היה עושה כמו דעת רבו. וכאן יש להשיב, יש ספר אחד שכתב, שצריכים ללכת כל דבר ודבר, כמו דעת האריזל. קיבלנו אורות הארי. אנחנו עשינו ספר לפני כמה שנים, תשס"ז, ס"ח, כתבנו קבלת הוראות מרן. הוא עשה ספר כנגד זה, קבלת הוראות הארי, כמו קונטרה. הוא טוען שתמיד עושים כמו דעת הארי. והוא עונה על הקושייה שמקשים, לא בשמיים היא. הוא אומר לו, יש הבדל בין כשאליהו הנביא מתגלה בחלום, או כל מיני אופנים כאלה שמתגלה, ואומר לך הלכה, לא בשמיים היא. אבל אם אליהו הנביא בא בהקיץ, כאילו הוא חי וקיים, בא עם הגוף שלו אל האדם, אז זה כבר לא שייך בסדר בשמיים היא, והוא עכשיו בארץ נמצא. הוא מחדש שרבנו אריזל, היה לו גילוי אליהו, לא גילוי אליהו שבחלום הלילה או כל מיני דברים, שהיה מתעלף, לא ככה. אלא בהקיץ, היה בא אצלו אליהו, אני כמו שכבר מספר את רבנו הקדוש, שהיה בא בליל שבת, עושה קידוש, רק רבנו, אליהו הנביא היה בא לרבנו אריזל, בגוף. מה שיכול לזה להגיד, לא בשמיים היא, מה לא בשמיים היא? רבנו אריזל היה מגיע, אליהו הנביא היה מגיע בגופו, היה מגיע. ככה הוא מחדש, זה חידוש, זה המצאה. הוא מסתמך על רב פעלים, יש כיוצא בזה. אם באמת זה כך, זה לי מקשה, היינו כמה מקומות, שהמאחו, תלמידו של אריזל, לא עשה כמו רבנו אריזל. בעניין ההקפות, שענות בשבת, שבת חול המועד סוכות, רבנו אריזל היה עושה את השענות, בלי לולב כמובן, היה עושה את השענות. אני חושב שחלק מהאשכנזים ככה נוהגים. ואילו המאחו לא היה עושה את ההקפות, שענות, שבת חול המועד. אם היה כל דברי רבנו אריזל קבלה מפי אליהו הנביא, ואליהו הנביא בא בגוף, כל התורה שלו זה לא נקרא לשמיים היא. אז איך אמרנו? אנחנו בספר בירקות יוסף, בשבת, כרך א', חלק שלישי.
בדיני קידוש, שם הצטעפנו בעניין הזה, והבאנו כמה וכמה דוגמאות שרבנו המערכו לא עשה כמו הרב שלו, כמו האריזה. ואם היה האריזה כל דבריו מפי אליהו הנביא בגוף, אז איך הוא חלק עליו? זה חידוש למה כזה נגיד שאליהו הנביא בא בגוף, ואמר לו ככה, וכן שמוע לו. יש לנו כללים, הריהם, באליהו המזרחי. יש לנו את הרדבז, יש לנו את יעקב ישראל אלגזי, יש לנו את החתם סופר. יש לנו עוד פוסקים שכולם כותבים, כאשר המקובלים חולקים על הפשטנים, השרידים אשר השם קורא בכל דור ודור, שכל מעשה מפי הקבלה, הם יעשו כמו הקבלה. אבל כל הציבור, רוב העם, כמו הפשט. אפילו מרן אחידה, שהוא מביא הרבה קבלה, אחידה, הבאתי פה כמה פעמים, אני חוזר עוד הפעם, בספר לקט הקציר, כותב בשמו, שבשנת תו קוף סמך גימל, הוא פגש את אחידה פנים אל פנים בליבורנו, ושאל אותה פתגם העדה, איך אתה רגיל לפסוק תמיד לציבור? כמו אריזל או כמו דעת מרן? ואמר לו, אני רגיל לפסוק לציבור תמיד כמו דעת מרן השולחן ערוך, כמו לא ראותיו. זולת מקומות שהאריה החי חולק על מרן, מי זה? זה רבנו אריזל, אני עושה כדעת הארי, וגם זה רק אני עושה לעצמי. אבל אחרים, גם במקומות כאלה, אני מורה תמיד כמו דעת מרן השולחן ערוך. הנה, גם על החידה. זה אותו ספר שאני סיפרתי לכם עליו, הוא נתלה הרבה בחידה. הנה, חידה כך כותב. תראה, לקט הקציר. הוא לא ראה לקט הקציר. זה ספר שמן, בי משה חלפון. היה בדורו של החידה, בני למעלה 200 שנה. והוא מעיד שפגש אותו פנים אל פנים בליבורנו בשטף קוף סמך גימל. אז ברור שזה נאמן בעידוד שלו. יש לנו כלל, פשט וקבלה כמו הפשט. אחד הראיות שאנחנו הבאנו בספר שלנו, זה מכאן. המערכו היה מברך על פרי חדש, שבתות שביניים שחיינו. עכשיו, בין המצרים, שבתות, שבת הזו, שבת הבאה שתבוא, גם שבת של אחריה, למרות שזה תשעה באב, אפילו אחי זה דין כמו שבת רגילה, הוא היה מברך לזה שהחיינו, הוא היה עושה שלא כדעת רבו, הארי ז"ל. כן, ככה הלכה למעשה. הלכה למעשה תופסים שאפשר לברך שהחיינו שבתות שמניים. כמו שאמרתי, זה נקרא עונג שבת. עונג שבת, הרבה אומרים שזה דאורייתא. יש לשים לב, ירושלמי, בפרק כמה, למסכת מגילה. שם כתוב שלא רק עונג שבת יש בשבת, יש גם מצוות שמחה בשבת. יש שמחה בשבת? אז תברך שהחיינו, כי יש שמחה בשבת. ככה סובר גם כן ספר המנהיג. כך כותב גם כן שבולי הלקט, שיש שמחה בשבת. מהתלמוד שלנו, מהבבלי, לא משמע ככה. הגמרא בשבת קי"ח, במה מענגו? בדגים קטנים, כסד הרסנה. אמרה הביאה, מה מענג את השבת? לא כתוב מה משמחו, בשר ויין. אין שמחה, אלא בשר ויין. לא צריכים אדם שיקנה לכבוד בשר, שבת בשר. בפרט היום, שהבשר יותר יקר מאשר העוף. אדם רוצה לאכול עוף, לא רוצה לאכול בשר. מספיק, לא צריך. זה עונג שבת, גם בעוף. ישים בחמין עוף, זה בסדר גמור, מה יש בזה? אם יש לו כסף, יש לו אפשרות, שיקנה בשר. אבל לא חייב. ביום טוב אדם צריך להשתדל, תאמץ, קנות בשר. אין שמחה אלא בשר ויין, שתות יין ולאכול בשר. זה ביום טוב. שבת לא, ככה קודמים התוספות, שבת. גם כן הראש, כך סובר. ועוד כמה ראשים כך סוברים. וזה ההלכה, כלל ידוע בידינו. כל מקום שהבבלי חולק על ירושלמי, הלכה כמו הבבלי. הבבלי היו יותר חריפים. עיראקים, בגדד, היו יותר חריפים. ואילו הירושלמי פחות היו חריפים. כך כתבו האחרונים. שלכן הלכה נפסקה כמו הבבלי ולא כמו הירושלמי. הלשון בירושלמי מאוד קשה. לשון בארמית, ארמית מאוד קשה, אבל מבחינת העומק העיון, המהלך בסוגיה, הרבה יותר קשה הבבלי. לכן ההלכה נפסקה כמו הבבלי, לא כמו הירושלמי. אני עכשיו הזכרתי, יש סיפור, שמעתי אותו לפני 30 שנה בערך. הייתי פעם באיזה דפוס, הוציא את הספרים. היה שם אחד מראשי ישיבת נוברדוק, היה עם זקן לבן, גאון אשכנזי. מסתכל עליי, אתה הבן של רב פלוני? אמרתי לו, כן. בואו אני אספר לך סיפור שקרה לפני 70 שנה. כן, היום זה 70 שנה, כן? אז היה 60 שנה, פחות, כן? עשיתי את החשבון, 70 שנה. מה הסיפור? הוא מספר לי שהיה בעשרת ימי תשובה. ערב די ערב כיפור, יום הכיפורים. הלכו קבוצה של רבנים. לבית של הגריז, הבן של רב חיים מבריסק, רבי יצחק זאב סלובייצ'יק. הלכו לבית שלו, הוא היה חלש מאוד, והלכו לבקר אותו, ודיברו איתו
דברי תורה. היה להם איזה קושיה, ולא היה להם תירוץ טוב. פלפלו, פלפלו, ולא היה להם תירוץ טוב. מה הקושיה שהיה להם? הוא מספר לי את זה, קרה בזה. מה היה להם קושיה? אדם שלא עליכם, נפטר, לא מת, אחד בשבעה קרובים. אביו, אמו, אחיו, אחותו, בנו, ביתו, אשתו. לא כולם, אחד מהם, כן? שנפטר אחד מהם, מגיע הרגל, מיד מוציא אותו מדי גזרת שבעה. היה מעשה שהיה לפני כמה שנים בערב סוכות, תמיד חכם אחד פה בירושלים, שעה שתיים בצהריים, אמא שלו נפטרה. מיד פנה לחברה קדישה, ברוך השם לחברה קדישה שלנו, מטפלים טוב במקום, זה לא פשוט. ערב סוכות, כולם עסוקים, שמעתם בארבעת המינים, בסוכה, אנשים עסוקים, פנו מהכל, אחו, חפו קבר, דגו למקום, עשו לוויה, ככה מהר. קברו אותה חצי שעה לפני השקיעה, ברגע האחרון. מיד, איך שסגרו את הגולל, שמו את האבנים, החלו לשפוך קצת עפר, לא צריך שיהיה הכל עפר, שפכו קצת עפר, זה נקרא סתימת הגולל. לקחו אותו לצד, את הבנים של הצדקת הזו, ישבו על איזה אבן, הורידו את הנעליים, ישבו על איזה אבן, ועברנו לפניהם, ואמרנו להם, תנוחנו מן השמיים. ישבו 10 דקות. קמו בגזירת שבעה, גמרנו. אם אתה נפטרת ברגל, חול המועד, או ביום טוב, צריכים לשבת שבעה, אחרי הרגל צריכים לשבת שבעה. עכשיו, הוא ישב 10 דקות, ויצא מגזירת שבעה. רגל מוציא מגזירת שבעה. זה סוכות, פסח, שבועות וגם ראש השנה. דינו כמו רגל העניין הזה, שזה מוציא מגזירת שבעה. וכן יום הכיפורים, גם כן, מוציא מגזירת שבעה. שבת לא מוציא מגזירת שבעה. מעשים לכל יום, יש לך 7 ימי אבלות. באמצע תמיד יש שבת, או בהתחלה או באמצע יש שבת. שבת נוהג אבלות, אבל לא בפרסיה. צנעה נוהג. מה למשל? תשמיש המיטה אסור. וכן, קריאת התורה אסור. רוצה ללמוד תורה? תלמד הלכות אבלות, תלמד הלכות שעבעה, תלמד מדרש אחד, מדרש איוב, לא תלמד דברים משמחים. ספר תורה הוא לא עולה. רוצה להיות מפטיר, תוך 7 ימי אבלות. אסור. איך יעלה מפטיר? איך יקרא קריאה בתורה? כל אחד שעולה לתורה צריך לקרוא מילה ממילה עם השליח ציבור, קריאת התורה. אם לא, זה בכלל לבטלה, כתוב בשולחן ערוך. אז איך יקרא קריאה עם השליח ציבור מילה מילה? עכשיו אסור לו ללמוד תורה. נוהג אבלות, דברים שבצנעה. את הבגדים שלו, סמוך לשבת, אחרי שאמרו בואי קלה, בואי קלה, נכנסים לחדר, מחליפים את החולצה העליונה. את הלבנים הוא לא מחליף, את הלבנים. רק את החולצה העליונה, מכנסיים, חליפה, זה כן, אין אבלות בפרהסיה בשבת. בצנעה, יש אבלות בצנעה. כן, זה לא מפסיק. מיד מוצא שבת, יושב חוזר בחזרה שבת שבעה. יום ראשון, יום שני, עד שהוא גמר את השבעה שלו. שבת, לא מפסיק. ואילו רגל, מפסיק. בישלמה, אם נאמר, כמו התלמוד שלנו, שאין שמחה בשבת, אפשר להגיד חילוק פשוט. ברגל, יש מצוות עשה ושמחת בחגיך. וזה עשה דרבים. אבילות זה עשה דיחיד. יבוא עשה דרבים ויתחיל עשה דיחיד. אני יכול להבין את זה. אבל לפי הירושלמי, לפי ספר המנהיג, לפי שיבולי הלקט, שיש גם כן מצוות שמחה בשבת, לא רק עונג שבת, אלא גם שמחה בשבת, אז זה דינו בדיוק כמו רגל. כי מה ההבדל? למה רגל מוציא מגזירת שבעה, ואילו שבת לא מוציא מגזירת שבעה? זה שאלו את הרב מבריסק. ורצו לחלק להם, יש צפי דיני בשמחה, כל מיני חילוקים, לא יצא להם החילוקים טובים. נשארו בקושיה. ספר לי הרב הזה, מדובר דוק, הוא היה אחד מראשי הישיבה, אני לא זוכר את השם שלו. הוא מספר לי, יצאנו לבית של הרב בריסק, אני יורד בחום ישעיהו. איפה זה חום ישעיהו? מקביל לשטראוס. אני יורד בחום ישעיהו, אני רואה את מרן, אברך צעיר, עם ספר ביד ועולה. אומר, אני הכרתי את מרן מהשכונה, בית ישראל. הוא הוציא לאור ספר קונטרס יביע עומר, הוא מספר לי הרב הזה, בגיל 17 על מסכת אוריות. וזה לא סתם ספר שכותב אתה ליקוטה, היום אדם יכול להעתיק מהשני ויוציא ספר בגיל 14 יכול להוציא ספר. כן? אלא ספר של קיוט אדירה, גמרא פה, גמרא שם, תוספות כאן, תוספות שם. ואז לא היה אוצר החוכמה, לא היה פרויקט השו"ת, הכל מעצמו. היה התפעלות גדולה מאוד מהקונטרס הזה. זה הודפס בחווה דעת, סוף חלק ו'. הקונטרס הזה. מי שיקרא את זה, ראה איזה בקיאות מדהימה, איך הוא שוזר את הדברים. הוא אומר, אני הכרתי אותו, מהקונטרס הזה אני הכרתי אותו. אני רואה אותו עולה. אני יורד והוא עולה. ניגשתי אליו, אני עכשיו יצאתי מהבית של הרמי בריסק. הוא שאל שאלה כזו וכזו, ואין לנו תשובה. אמרנו חילוקים כאלו, ודחים את החילוק. מה אתה מדבר?
זה ירושלמי מפורש, פרק ג' במסכת מגילת קטנה, שואל את השאלה הזו. ירושלמי מפורש? אומר כן. מה תרץ ירושלמי? אי אפשר לשבעה בלא שבת. אפשר לרגל, לשבעה בלא רגל. מה זאת אומרת? שבותינו קבעו שבעה ימי אבלות. ידעו מראש שיש שם שבת באמצע. אי אפשר שבעה בלא שבת. אז אמרו מראש, התקנה הייתה כולל שבת. אז יש שמחה בשבת, אבל זה עצם הגזרה של שנה אבלות. מה שאין כן רגל, כולם מתים בערב הרגל? לא, יש לנו שנה שלמה שמתים בהם. אז אפשר לשבעה ולא רגל. לכן, כשמגיע הרגל, זה קורה מקרים כאלו, זה לא תמיד. לכן הרגל מוציא מגזירת שבעה. ושאין כשבת זה תמיד יוצא לכל שבעה, כי אתה עוקר דין שבעה למי אבלות. לכן זה תירוץ של הירושלמי. אז הוא שמח מאוד על התירוץ הזה. הוא רוצה לחזור לרמי בריסק, אבל לא נתנו לו להיכנס. הוא מספר לי, הוא אומר, בליל כיפור, ליל כנדרה, כל הציבור נכנסים, נגיד, בכנסת כנדרה, ואותה שעה יצא נשמתו של הרמי בריסק, נפטר לבית עולמו. וחבל, לא הספקתי להגיד לו את החידוש שזה כתוב את זה בירושלמי, את הקושיה הזו. לא הספקתי. אמרתי לרב הזה, אין ספק, בשמיים למעלה ודאי יגידו לו את זה, את הירושלמי הזה. הכל יגלו לו בשמיים למעלה. אבל זה מוסר השכל, כמה זה חשוב הפקיעות. תמיד מרן היה אומר לנו, אתם לומדים סוגיה, לומדים רשב"א על הסוגיה, מהרש"א, פני יהושע, תראו גם ירושלמי על הסוגיה. תחשיבו את זה לפחות כמו רשב"א, מאירי על הסוגיה. אז זה תנא, זה תנאים ומוראים הירושלמי, מה זה? כל תנא ששמו מוזכר בגמרא, בידו להחיות מתים. כל תנא ותנא שכתוב, בידו להחיות מתים. אם הוא לא יכול להחיות מתים, הגמרא אומרת, הוא צובה מרבנן. אתה תגיד, מה שמו? מה אין לו שם? הוא צובה מרבנן? אלא, הוא לא יכול להחיות מתים. אחרי כתוב, הוא צובה מרבנן. אם כתוב אביי, רבה, רבינה, רבשה, רבחה, מה שכתוב, יכול להחיות מתים. תנאים, תנאים ואמוראים. כן. לכן, צריך אדם שימד תמיד, הסוגיה, יראה ירושלמי על הסוגיה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אדוני בירך? בכבוד. זה הבקיאות של מרן, כל רז לא הניסלה, שזה מדהים. ראשונים ואחרונים, בבלי, ירושלמי. הוא היה פעם, הרב היה רב ראשי בתל אביב, אז היה איזה רב אחד איתו ביחד, אני לא אזכיר את שמו. הוא היה אומר, טוב, הרב בקיא בבבלי, בקיא בשויני, בסדר, אבל הוא יודע ירושלמי. טוב, ראש מועצה דתית שם בתל אביב, בא וסיפר את זה למרן. לא יודע למה סיפר, זה לא יפה לספר דברים כאלה, אבל סיפר. סיפר למרן. טוב, הרב שמע שתק. היה כנס רבנים בתל אביב, אני זוכר את זה, לפני שנת תשכ"ח, תשכ"ט, השנים ההם. כנס רבנים, ואותו רב היה ישב שם בשולחן נשיאות, ישב. והתחיל לדבר, היה שיעור. איתה בירושלמי, גם זה. אמר לו, לא, סליחה, זה לא שמה, זה בהלכה, זה וזה. אה, נכון, נכון, נכון. המשיך הלאה. הביא עוד ירושלמי, סליחה, זה לא פה, זה מקום ירושלמי, מקום כאלה. הוא השתגע, גמר את הדרשה, אומר למי שיושב בידו, גם ירושלמי יודע? לא ידעתי גם ירושלמי יודע. אדם צריך לדעת, כל התורה כולה להקיף, להקיף את הבבלי, צריך התמדה רבותיי, התמדה, לדעת כל התורה, זה התמדה. יש אנשים שלא רוצים להתמיד, אז ימצאו לעצמם, ימצאו שיטה של פסק הלכה. אני פוסק על פי סבורי, על פי סברה אני פוסק, כי הם לא רוצים לעבוד קשה. מה, צריך לפתוח שו"ת מעריף פלאצ'י, ורב חיים פלאצ'י, ולפתוח יחידה, ולפתוח נהר שלום, ולפתוח יפה ללב, מה לפתוח ספרים, בשביל מה? סבורי. הם ימצאו שיטה שכביכול לא צריך לפתוח ספרים, ולהפסיק סבורי. זה מתוך עצלות. עסוקים בטלפונים מכאן ומכאן, אין הזמן לפתוח ספרים. מרן זצ"ל, הוא כתב תשובה אחת, הוא סיפר לי פעם, אומר, תשובה אחת, כתבתי אותה חודשיים, תשובה אחת. וכל תשובה ממוצע, שבועיים שלוש. כל תשובה, שבועיים שלוש, ישב עליהם. אז צריך לעמוד, לפתוח ספרים. הנה ישב המקרה הזה. אם לא היה ירושלמי איזה מועד קטן, היה לנו קושייה. מה ההבדל בשבת לבין הרגל? אתה רואה מכאן שיש לירושלמי, וזה מתרץ את הכל, הירושלמי הזה. אז המסקנה שאמרתי, כשהחיינו על פרי חדש, אנחנו מברכים בשבתות שבינתיים. על בגד חדש, משאירים את זה לאחרי ימי בין המצרים. השנה חל שבוע שחל בו, סליחה, תשעה באב חל ביום שבת. יש מחלוקת אם יש שבוע שחל בו או אין שבוע שחל בו. יש אומרים שהשנה אין שבוע שחל בו. מתי חל בו? יום ראשון זה תשעה באב. הצום זה יום תשעה באב, יום ראשון. אז מה חל בו? ויש אומרים לא, יש שבוע שחל בו. אנחנו תופסים להלכה, אנחנו הספרדים, אשכנזים מחמירים בזה. אנחנו הספרדים מקלים בדבר.
תקמינה, מה שהתחלתי להגיד, יש שניים מבין המצרים, שמיעת שירים וברכת שהחיינו, שתיים בראש חודש אב, נישואין ואכילת בשר, ואחר כך בשבוע שחל בו, זה להתרחץ, להסתפר, לכבס, משבר מכובס, השנה אין לנו את הדבר הזה. לכן אני השנה לא ארחיב בזה. השנה מותר, אנחנו הספרדים מדבר אני, שלנו מותר להחליף את הבגדים, ראש בגד מכובס, מותר להתרחץ עד הרגע האחרון, גם להסתפר, מותר לנו להסתפר, גם להתגלח, רק טוב, כדאי, מבחינת טוב הדבר, יום שישי שלפני תשעה באב, בחט באב, לא להתגלח, שאז אדם נכנס, מוצא שבת, נכנס לתשעה באב, קצת זיפים יש לו, קצת שיער יש לו, שלא ייכנס שהוא כמו חתן בן אבלים, נכנס אחד כולו מגולח ומשחי, אלא ישיר את זה עם השישי, לא יתגלח. אבל חוץ מזה, כל השבוע כולו, אין שבוע שחל בו. רק אמרתי שיש לנו שתיים בבין המצרים. זה דבר אחד, הזכרנו שחיינו, וכן שמיעת שירים. שמיעת שירים, לא כתוב את זה בהלכה. בהלכה כתוב במגן אברהם, שנמנעים מריקודים ומחולות. איך אדם יכול לרקוד, לשמוח, בין המצרים שנפקע חומת העיר והחילו לכבוש את ירושלים, לקח להם שלושה שבועות שנלחמו עם הבריונים שהיו בירושלים עד שכבשו את בית המקדש בתת באב ושרפו את בית המקדש. אז זה היה מלחמה כל, אותו, כל הזמן הזה, נהרגו אנשים, זה כפה שנפרץ המצור על עם ישראל. אז מה, אתה רוצה עכשיו לבוא לשמוע שירים, ריקודים ומחולות? הרב משה פיינשטיין לומד המגן אברהם באגרות משה שכמו שעשו ריקודים ומחולות, אותו דבר גם תזמורת עשו. לא רק תזמורת שממש כלי שיר, אלא גם מוקלט, כמו מחשב, כמו בטייפ, שיש לך שירים מוקלטים, אסור. שירים שמביאים מדי ריקודים ומחולות. אם זה שירים שמביאים מדי שמחה של האדם, הוא שומע מקמת, ספרדים, עג'ם, ביד, סיגה, עושה עברות, עושה משיכה, עושה סוחב, אסור לנו לשמוע את השירים האלו. למה? כי השירים האלו שמח את האדם, פותח את האדם, שמח, אסור. כל שירה שהיא באה לשמח את האדם, עם כלי שיר אני מדבר, מלווה בכלי שיר, עם עוד, עם קנון, גיטרה, כלי שיר, אסור. למרות שבגן אברהם כותב ריקודים ומחולות, לאו דווקא ריקודים ומחולות. זיל בתר טעמה. הטעם הוא בגלל השמחה היתרה. לפי זה, יהיה מותר לשיר שאדם לומד. יש הרבה בחורי ישיבות, בעיקר בחורי ישיבות, אבל גם בעלי בתים. איפה שמאי? לא באיום שמאי. כן? בעיקר בחורי ישיבות, רגילים ללמוד עם מנגינה. מנגנים, אבא רבה יהיה מנגנים. כתוב, ועתה כתבו לכם את השירה הזאת למדת בני ישראל. מה זה? זה התורה. וכתוב על זה, את השירה הזאת למדת בני ישראל. הנה, התורה נקראת שירה. לכן, מפה יצא המקור של בחורי הישיבות, שמנגנים תוך כדי השירה. גם מרן, אני זוכר אותו, כשהיה לומד, מעיין ככה בכל מיני ספרים, היה מנגן, לא שירים אשכנזיים, היה שר מקמים, כן? אבל היה מנגן. אדם שלומד, מנגן. בימים האלו מותר לנגן בשירה בפה. בחורי ישיבות, נצאים בישיבה, רוצים לשיר שירה בפה, מותר. כל שכן בשבת, שבת ודאי שמותר. לא מטפ, זה אסור לשמוע שירים בטפ בשבת. אפילו אם יפעיל את זה מערב שבת. יעשה שעון שבת, הוא גומר לאכול בשעה 9:30, הוא לא יכול לשיר שירי שבת, אין לו כוח. יהיה טפ, יופעל. אוטומט, עד שעון שבת, ויהיה שם חבושה, התחיל לשיר לו שם בטפ. או אם הוא אשכנזי, ישמע קדצ'קי, ישמע שירים של אשכנזים. מותר דבר כזה בשבת? זה צורה של שבת. אדם יושב שולחן של שבת, ושומע שירים ככה מהטפ. לכן גם בדעת מרן, אין דבר כזה לעשות. כך כתוב בלקוט יוסף, לפני 25 שנה, קיבלתי בזמנו מכתב מהרב נויברט, שהיה מחבר ספר, שמירת שבת כחטא, היה גאון גדול, גאון וצדיק, שלח לי מכתב, בזמנו. תמיד אתם כותבים שקיבלנו רות מרן, קיבלנו רות מרן. הרי מרן השולחן ערוך פוסק, דלא חשינא נזילותא עדי שבת. מותר להפעיל מכונת כביסה מערב שבת, שימשיך לכבס בליל שבת. הוא משמיע רעש, שמע אחרי כל רעש גדול, אפילו הכי מותר. לפי דעת מרן, רבה ורב יוסף, הרמב"ם והרעב"ד, מרן והרמ"א. ומרן פסק שמותר, הרמה חולק, לפי אשכנזים זה אסור, זילותא דה שבת. לפי דעת מרן זה מותר. אז אומר לי הרב נויבט, בבקשה, תכתוב בספר בקוט יוסף, שמותר לשמוע שירים בטייפ או מחשב בשבת, על ידי שעון שבת. נראה אותך כותב דבר כזה. אז איפה הוראות מרן? הוא רצה להחליש את העניין של הוראות מרן. הנה, אתם רואים, גם אתם הספרדים לא עושים כמו דעת מרן. ככה רצה להגיד. עניתי לו בחזרה, לרב נויבט.
כדי לשים לב בלשון בילקוט יוסף. לא כתוב אסור להפעיל טף מערב שבת ושמוע שירים בשבת. לא כתוב אסור. אין לעשות ככה. זה שולחן ערוך החמישי. לפי ארוחיים, לפי השולחן ערוך הרגיל, הנה חנן אולי זה מותר. לפי מרן אולי זה מותר לשבת. שולחן ערוך החמישי. איזה צורה של שבת? אדם יושב בשולחן של שבת ושומע טף, אפילו זה מפעל מאליו, על ידי שעון שבת, הוא לא עשה כלום. יש מחבר אחד, כתב איזה הקדמה לאיזה ספר, כתב שם שאין לשמוע, אין להשתמש בשעון שבת. רק צורך גדול מיוחד. הוא מספר שבישיבה שלו אין שעון שבת. והחשמל דולק כל 24 שעות. ומגיע חשבון מנופח של החשמל. למה דולק כל הזמן? טוב, זה לא חוכמה. גם אצלי בישיבה, בחזן עבדיה, אף פעם לא עשינו שעון שבת. למה? כי כל הזמן שחורים נודים. יש נושנים, יושנים בתחילת הלילה של ליל שבת, כמי בשעה 12 נודים כל הלילה. יש הפוך, נודים עד שעה 2. כל היום צריך שיש שם חשמל עם מזגן, צריך שם חורים שנודים. לא בגלל שאנחנו חוסרים, רוצים שעון שבת, לא בגלל זה, אבל הוא כותב, לא, שעון שבת לא טוב לעשות. אנשים בחוץ יראו אותך, פתאום דלק חשמל, פתאום נכבה חשמל. מה זה? גרים פה חינוניים? מה נדלק ונכבה? זה חילול השם זה, אף שמילתא. ולכן לא. הוא אפילו מספר שמה, שהיה איזה אחד, מספר את זה כמו איזה משל, היה איזה אחד שעשה קידוש, והיה טלוויזיה דלוקה על ידי שעון שבת, והוא ראה את המשחק כדורגל, והוא מסתכל איך הכדור זז מכאן לכאן, והוא מברך, במקום לחתום מקדש השבת, חתם מקדש הכדור. ככה הוא מספר שם. טוב, איפה יש דבר כזה? זה גזירות חדשות ששמענו, שערו בבותיכם. שעון שבת, הדבר פשוט בכל העולם, רבותיי. גם במקסיקו יש שעון שבת, נכון? מקסיקו, גם בניצואלה יש שעון שבת. גם פנמה יש שעון שבת. כל העולם יש שעון שבת. אנשים יחשדו אותך שזה נדלק ונכבה. כולם יודעים, שעון שבת מדליק ומכבה לבד, מכבה בשעה 2 בלילה. לומדים עד 2 בלילה, כן? מחבב ב-2 בלילה, נדלק מחרת ביום בשעה 3-4, נדלק לבד אוטומט, נדלק לשעון שבת. לבוא לגזור מדעתנו, הראש כותב שמיום, בפרק ב' מסכת שבת, מיום שנחתם התלמוד, אין כוח לאף חכם, אפילו חכם גדול שבענקים, שיהיה רב ראשי, רב תוספות, שיהיה מה שיהיה, אין לו כוח לגזור זרות מדעתנו. די לך מה שאסרה תורה. די לך מה שעשו החכמים רבותינו. לכן לבוא לגזור מדעתנו, אנחנו לא גוזרים זרות מדעתנו. אמרתי שבשבת אסור לשמוע שירים של טייפ וכיוצא בזה. אין לעשות את זה. זה שולחן ערוך החמישי. רק כזה מי שיעשה צריך לנזוף בו, לגעור בו. אתה פורץ גדר. רק כזה לא לעשות. נגיד את שעון שבת, אין. אסור כזה אסור לעשות. לא עושים את זה. זה שולחן ערוך החמישי. שואל למשיב, הרב נתנזון, נתן פעם תעודת הוראה, זה תמיד חכם אחד חשוב. התפעל ממנו מאוד. בחנו אותו, לא כמו היום, שבוחנים על כמה סימנים. הוא נבחן הכל המחק לשולחן ערוך. אור החיים, יורה דעה, אבן עזר, חוש המשפט. בחנו אותו על הכל. נהנה מאוד ממנו. חתנו מיד כתב יורה יורה, ידין ידין, נתנו את העודה. הוא הלך, שמח וטוב לב, בוא, תחזור, תחזור, בוא הנה. כן, מה קרה? עכשיו שהוא צריך לקחת תודה בחזרה. ואתה נבחנת עכשיו על המחק לשולחן ערוך. מה עם החלק החמישי? אז עדיין לא נבחנת. אבל אני לא מכיר. יש חלק החמישי? הוא אומר, כן, זה ההנהגות של החכם. החכם צריך לדעת את ההנהגות. יש דברים אולי שזה מותר, אבל כדי למנוע פריצת גדר, צריך לעמוד בפרץ. זה שיקול דעת של גדולי הדור. זה לא דברים פרטיים. דברים פרטיים זה כמו השולחן ערוך. דברים כלליים, צריך לשים לב לדברים האלו שלא יהיה חס ושלום, שלא יהיה פריצה. טוב, זה דיברתי על שבת. שבת מותר לשיר שירי שבת, אין בזה שום הגבלה. כמובן, בלי כפיים. אסור לעשות כפיים, אסור לתפוף על השולחן, לפי הקצב. אם יעשה כפיים פעם אחת ככה, פעם אחת ככה, אז יהיה מותר. זה בשינוי. זה מזכיר לו. זה לפי דעת מרן. גם אסור לרקוד בשבת. אשכנזים, דעת הרמה כמו התוספות, שמותר לרקוד בשבת. כי לא בקיים היום לתקן כלי שיר, ועוד, מוטב שיהיו שגיגים ואל יהיו מזידים. מרן השולחן ערוך לא סובר ככה. הוא סובר שיש חשש אם לתקן כלי שיר, ולכן אסור לרקוד בשבת. הנמיל לריקוד שמביא לידי שמחה כל כך שיכול לתקן כלי שיר. בשיבות למשל, כל בחור שמתארס או סוגר וורט, כן, עושה תנאים, וורט, אז דוחים את הריקודים, זה תחויי, לליל שבת. הוא יתארס ביום ראשון, יום שני, תרקוד לו אז, יום ראשון, לא, תחויי, ליל שבת. ואז אחרי שבת אחר אחר באים ועושים לו ריקודים, מקפצים. טוב, לאשכנזים זה מותר, הם עושים כמו הרב שלהם, כמו הרמה. לנו הספרדים זה אסור. אם הם עושים הליכה בעלמה, הולכים ככה, הולכים ונענים את הראש, ולא מרים את הרגליים מהרצפה, זה מותר גם לנו הספרדים. אבל הריקוד האורה,
או קדצ'קה, כל הקיוצא בזה, זה אסור לנו הספרדים בשבת לעשות. לא בשבת ולא ביד, לא ביום טוב. אין מרקדים ואין מספיקים. אם יש לך בקבוק של בירה על השולחן, אתה לוקח את המזלג ואתה נותן מכות למזלג, בבקבוק עם המזלג בשביל שכפי הקצב. זה אסור בשבת, צריך לשים לב. גם מכות על השולחן, אסור לעשות, או ברגליים שלו, לפי הקצב, זה אסור. אין מטפחים, אין מרקדים בשבת. לנו הספרדים צריך להחמיר בדבר הזה, זה השולחן ערוך. היה אחד פה בירושלים, עליו השלום, רבי אליעזר בריזל, יש לו ספר, כרכים ומוקפים חומה. לפני 50 שנה, יותר מ-50 שנה, יותר, 60 שנה, הוא דעתו היה להתיר גם לספרדים. אני הלכתי פעם, למדתי פה בגאולה, למדתי, הייתי בחור צעיר, פגשתי אותו, אז הוא מיד קרא לי, יש לי ספר, כרכים ומוקפים חומה, שהוצאתי בעניין הזה, שם חלקתי על אבא שלך בעניין הזה, ואני מתיר גם לספרדים. בוא תיקח את זה, תביא את זה לאבא שלך. טוב, הלכתי, היה לו מחסן אחרי שלמה שם בגאולה. הלכתי למחסן שלו, הוא בא איתי, הביא לי את הספר שלו. הבאתי את זה לרב, הרב קרא כמו שהוא כתב, ואז הרב הסכים לעשות פשרה. אם הולכים ובאים, לא מקפצים, לא מרים את רגליים, אז מותר, גם לנו הספרדים. אבל אם עושים אורה, מקפצים, זה גזירת תקן כלי שיר, ולכן זה אסור. זה בשבתות. טוב, אז לשיר שירה בפה בשבת, מותר. גם ביום חול. כל שכן, אם יכול מותר, כל שכן בשבת זה מותר. אבל סתם כלי שיר, אסור. שירה ולקולית, יש בפה, עושים את זה, זה דומה לכמלו כלי שיר. תלכו, תראו בכסת הגדול, יש שם פרקי חזנות. כן, אני מדי פעם, מזמינים אותי שם לשבת, ואני הולך שם, שבת הגדול, שבת תשובה, אני הולך שם, ואני צריך שיש שם כל התפילה. פעמים מעריכים. היה פעם אחת שאמרו הלל, חצי שעה הלל. הבאתי ספר ללמוד איתי, הבאתי. הם מעריכים, הרבה מאוד מעריכים, אבל הם עושים את זה יפה. הם עושים את זה כאילו זה כלי שיר. יש להם את הפטנטים האלה, לא יודע איך הם עושים את זה. ומהפה שלהם יוצא כאילו כלי שיר. ובין המצרים זה מותר. אין לך למה שנהגו אחר, מה שעשו. מה עשו? ריקודים ומחולות. הוספת טאפ, שירה בכלי שיר וטאפ. די, כלי שיר. מה, אתה לא נוסיף? אין סוף הדבר. זה כמו שירה בפה. ולכן הדין הוא שזה מותר. עוד דבר, נקודה חשובה, אם יש שמחה בימים האלו, מותר להביא תזמורת. למשל, יש בר מצווה ביום שהוא נולד. נגיד, הוא נולד בכבזיין תמוז. ליל כבזיין תמוז, אז הוא נעשה בר מצווה. זה הפירוש, 13 שנה ביום אחד. יש טועים, חושבים, נולד בכבזיין תמוז, צריך יום אחד, אז כבחי תמוז. זה טעות. יום אחד לקנה שנתחיל היום הזה. התחיל כבזיין תמוז, זה 13 שנה נגמר ביום אחד. ליל כבזיין תמוז, אחרי יציאת הכוכבים, הוא נעשה לבר חיובה. אז הסעודה שהוא עושה, סעודת מצווה, מותר להביא שם כלי שיר. עושים למשל זבד הבת, או עושים בת מצווה. שם צריך לעשות שם איזו אפשרות של סעודת מצווה. זבד הבת, אני מדבר. בת מצווה, יש לה דין כמו בר מצווה. גמרא בקידושין כ"ט, עביד נא ימת טבע לרבנן. הרש"ל, ים של שלמה, פרק ז' בבבא קמא, כותב שמסעודת בר מצווה, זה נקרא סעודת מצווה. לפי הטעמים של הרש"ל, הוא הדין בת מצווה, אותו דבר. הרב משה פיינשטיין אומר שאסור לעשות מסיבה בת מצווה. זה חוקותיהם לא תלכו, זה חוקות הגויים. והרב, בחווה דעת, דחה את הרב פיינשטיין, כל דבר, על פי דברי המעריק, כל דבר שיש בו סיבה וטעם, לא סתם עושים איזה דבר בלי טעם, אין בזה חוקות הגויים. פה יש סיבה, יש טעם. הגיע לגיל שחייב את המצוות. לכן, עושים בת מצווה, ובין המצרים, אפילו עם כלי שיר, וכן בר מצווה. סיום מסכת, גם כן, אפשר להביא כלי שיר. ברית יצחק, אסור לעשות שם תזמורת. זה לא לסעודת מצווה, ברית יצחק. זה מנהג בעלמא. סעודת המילה בעצמה, כן, עושים את זה עם תזמורת. בימים האלו. וכן, פדיון הבן בזמנו, עושים את זה, זה המצווה שמקיימים, עושים את זה עם תזמורת. אשכנזים מחמירים בכל זה. הם מחמירים בסעודת סיום מסכת, הם מחמירים שלא עושים בכלל כלי שיר. אנחנו הספרדים, כנראה קשה לנו הרבה זמן בלי שיר, זה יביא דיכאון, אז אנחנו לא יכולים להחמיר בדבר הזה, לכן הספרדים מקילים בדבר הזה. אם יש סעודת מצווה, מביאים בזה כלי שיר. אז זה שתיים שבין המצרים. שתיים של שבוע של ראש חודש, זה לא לאכול בשר מראש חודש. יום שישי הבא זה ראש חודש, מותר לאכול בשר. שבת, מותר לאכול בשר. מוצא שבת הבאה, סעודה רביעית, אסור לאכול בשר. שבוע הבא נדבר ראשון ברך על העניין של אכילת בשר. זה צריך שיעור בפני עצמו על הנושא הזה. ודבר שני, אין נושאים נשים מראש חודש אב. אמרתי שתיים ושתיים, נכון? שתיים זה כלי שיר
וכן שחיינו בין המצרים. שתיים, זה העניין של, של מה שאמרתי עכשיו, נושאים נשים ואכילת בשר. זה שתיים ושתיים. אשכנזים, שוב פעם, מחמירים, לא מתחתנים כבר מי"ז בתמוז. ויש מחמירים כבר מליל י"ז בתמוז, לא עושים חתונה. אנחנו הספרדים הכלים, מראש חודש אב לא עושים חתונה. אבל כל השבועיים האלו אנחנו עושים חתונה. מרן כותב, מי שנכנס אב, ממעטים בשמחה. מתי? זה ראש חודש אב. זה מליצה אומרים, אדם בחור, יש לו בחורים מנגינתם, הוא שמח. מתחתן, ובא לו ילדים, לוקח את זה לקופת חולים, וזה בוכה באמצע הלילה. ושנכנס אב, הוא נהיה אבא, מעטים בשמחה. והוא לא יכול כבר לשמוח חבר, כי יש לו צרות של הילדים האלו. טוב, אנחנו רק מראש חודש אב לא עושים נשים. אבל כל הימים האלו נוסעים. מרן עליו השלום, זכר צדיק לברכה, היה רגיל לספר, כל שנה כמעט היה חוזר על זה, כמעט כל שנה היה חוזר על זה. היה, כשהגיע עלות רב ראשי לתל אביב, בשנת תשכ"ח, הוא נבחר יחד עם עמיתו הרב הראשי של צה"ל, שהיה אז אשכנזי, נבחרו ביחד. אבל הוא לא רצה להתפטר מהצבא, ונשאר שם 3 שנים. היה מלחמת ההתשה, והוא טען שצריכים אותו בצבא, לא יודע למה, אבל כן, ככה הוא טען. ו3 שנים הוא נשאר בצבא, והרב היה רב ראשי יחיד. וטוב היה, הרב ראשי יחיד עושה מה שרוצה. לא צריך להתייעץ מי יהיה המנכ"ל, מי לא יהיה המנכ"ל, הוא עושה מה שמבין, הוא עושה. בקיצור, הרב הגיע לרבנות בתל אביב, הוא רואה דבר לא טוב. הוראה לכל העם ישראל, אין חתונות בבין המצרים. גם ספרדים, למה? ספרדים נהגו להקל, זה מרן, קיבלנו רות מרן. כל הכבוד להרמה, הרמה היה, אשכנזים יוצאים מיד רמה, והספרדים, מרן. למה עשה דבר כזה? באותה תקופה גילה לנו עוד דבר חמור, עושים חתונות במוצאי שבת. הרב ראה בזה פרצה חמורה. הכלה צריכה לבוא להצטלם מבעוד יום, וכל הכיבוד הביאים את זה בבורקסים, השתייה, הטמפו, מביאים את זה בעוד יום. חילול שבת אחד גדול יש שם. ויש להם הכשר, הרבנות הראשית, אתה יודע, הכשר למוצרים. איך אפשר ככה לעשות? אולי אפילו משהו נבשל אפילו גם בשבת. מי יודע מה הם עושים בשבת? הרב רצה לבטל את זה. אבל בתאום כל העיר, היה רעש בתל אביב, כל בעלי העולמות, אולי הלכו ליושב-ראש הסתדרות שהיה, אז לא יודע מה עשו, עשו בלאגן, רצו לעשות, הפגנה מול המשכה של הרב, אתה גורם לנו הפסד, עכשיו לא יעבדו עכשיו באותה שבת, אנחנו מפסידים את החתונות. הרב חשב, הזמין את כל בעלי העולמות אצלו בלשכה. היה חדר של הרב, היה שם חדר המתנה גדול. הלשכה של הרב הייתה קטנה בתל אביב, אבל היה שם חדר הקבלה גדול. שם ישבו כולם. והרב דיבר איתם, אתם מתממירים שאני מפסיק לכם את המוצאי שבת, אתם מפסידים כסף, בואו תכף, זה חליפתו, זו תמירותו. מל"ג בעומר עד שבועות היו נוהגים אז, אין חתונות. ספרדים ואשכנזים, ספרדים ל"ד בעומר, אשכנזים ל"ג בעומר, וזהו. מאז אין חתונות. אבל למה כולם אשכנזים? הספרדים נוהגים, מל"ד בעומר, מחתנים, עד שבוע מתחתנים. ככה הנהיגו אותם הרבנים. היה שם הרב הראשי, הרב אונטרמן, ואיתו יחד היה הרב יעקב משה טולדנו. היו שניהם. כנראה שהרב טולדנו ויתר מפני השלום, לא יודע מאיזה סיבה שהוא ויתר, ויתר ועשו כולם, שיעשו כולם כמו דעת האשכנזים, שלא יעשו חתונות. בואו אני אתן לכם היתר, שכל הספרדים יוכלו להתחתן, גם מל"ד בעומר עד שבועות. ועוד דבר, מ-17 בתמוז עד ראש חודש אב, אתן לכם את זה. בסדר? שמחים? או, תודה רבה, זה רווח גדול בשבילם, הדבר הזה. ומה יהיה עם אשכנזים? כל אשכנזי שירצה להתחתן עם אלו, תשלחו אותו אליי. לפעמים אני אתיר, לפעמים אני אסור, תלוי מי זה. אם הוא דתי, אז איתו שתורת אמך, מנהג אבותיו, אסור. אם הוא חילוני, מה תורת אמך? איזה תורת אמך? אם יש לך חילונית, חילת שבת, פתאום פה המנהג הזה בא, יבוא אצלי כאלה, אני אתיר לו, אני אתן לו היתרים, תשלחו אותו אליי. והרב היה מתיר, גם אשכנזים, בפרט אם הוא לא היה, כאילו קיים מצוות פירה ורבייה. זה היה עוד סניף כדי להקל. ככה הרב השתיק אותם, זה איזשהו חנוך החמישי. איך הרב סידר את הדברים איתם, ככה הם נרגעו. קיבלו את הכל וקיבלו את הכל. אנחנו הספרדים עושים חתונה עד ראש חודש אב. אצלנו בישיבה היה כמה פעמים, סוגרים וורט, ורוצים לעשות חתונה, דעתו של מרן, להזדרז. לא יהיה זמן הרבה, מהוורט עד החתונה, הרב היה מקפיד, מרן, 90 יום. שום פנים לא יותר, זהו, 90 יום. המקסימום, לא חייב 90 יום. אפשר גם 80, אפשר גם 60, כן? אבל המקסימום, מי אבות, לא מהאירוסים, מי אבות. וקרה כמה מקרים אצלנו, שהבחור אומר, אני לא יכול לעשות חתונה בין המצרים,
לא יבוא החברים לשמח אותי, אני גם לא יכול לעשות חתונה בבין הזמנים, באלול, והשיבה לא מרשה לעשות חתונה באלול, מתי החתונה תהיה? בחול המועד, איך אפשר? אז רק בחשוון. אוי ואבוי. ככה אתה מושך את זה כמה חודשים, הייתי יושב משכנע אותם, דבר על ליבם שעשו חתונה בבין המצרים. אני אדאג שיבואו בחורים לשמח אתכם. אני אדאג שיבואו ושמחו אתכם, אל תפחדו. איך אפשר ככה לדחות את זה עד ככה ב... זה דברים חמורים, בפרט אנשים מסורתיים או לא דתיים, אם תשוך את החתונה, יגיע אסור, אסור עכשיו, בין המצרים, או עכשיו עומר עכשיו, וזה אסור, הם נכשלים כל מיני איסורים, אם זה נגיעות, כל מיני ייחוד, אסור לגעת, בגלל שהיא לא, עדיין לא התחתן איתה, אסור לגעת בה, לא תקרבו לגלות לבד, אסור דאורייתא, לפי דעת הרמב״ם, בתוסף מסביר, ייהרג ואל יעבור האיסור הזה. תגיד לו, תיגע, אם לא נהרוג אותך, כן, ייהרג ואל יעבור, אפילו הנגיעה, ייהרג ואל יעבור. אז איך אתה מושך את זה כל כך הרבה זמן? לכן צריך להזדרז. תמיד היינו מקפידים בדבר הזה, אצלנו בישיבה, מקפידים. היה פעמים שממש לא שמעו בקולי, ואחר כך אחרי זה נפיק מן החובה, אחר כך יצא מזה. או שיש כל מיני בעיות, ביראת שמיים, או אפילו מריבות. מושכים את זה הרבה חודשים, באמצע יש מריבות. מריבות ואחר כך נפרדים, ויש כל מיני בעיות יש בזה. לכן, והיום צריך להזדרז, צריך. שלא יהיה המקסימום, כמו שאמרתי, המקסימום מהאבות עד החתונה 90 יום. מה עושה חתונה באלול? מה יש? אז דה חמד, אולי לא היה צדיק אז דה חמד, אבי חזקיה מדיני, הוא התחתן בעשרת ימי תשובה, אז דה חמד. אתה רואה שעשה חתונה אפילו עשרת ימי תשובה. גדולה המצווה החשובה הזו, שתגן עליו ביום הכיפורים, גן עליו בראש שנה. והיום מתעקשים, לא עושים חתונה באלול. טוב, אולי מפחדים בישיבות גדולות, אולי אפשר להסביר את זה, אם יהיה חתונות באלול, למשל נגיד חברון. חברון יש 1,000 בחורים. אם חתונה באלול, אז כל יום יהיה כמה חתונות, איזה אלול זה יהיה? למחרת יוכלו ללמוד בסדר א', אנשים חוזרים מהחתונה עייפים, הריקודים, אין סדר א', נהרס כל חודש אלול. שמעתם מצומצמות, יש שתי חתונות, שלושה חתונות באלול, מה יש בזה? כן, שיעשו חתונה באלול, לא ימשכו את זה לאחרי החגים. ככה דעתו של מרן היה תמיד, הוא לא היה מסכים שידחו את זה לאחרי החגים. כמה שעה לזרז את החתונה של חודש אלול. טוב, אז אמרתי, לגבי אין נושאים נשים ובשר. שבוע שחל בו השנה, אני לא מדבר על זה, כי השנה זה חל בשבת. כמו שחל בשבת, יש מקום להגיד שזה תשלומים, שסליחה, הפוך, שזה נעקר. חכמים עקרו את התענית ביום שבת, כי זה עונג שבת, ועשו את זה ביום ראשון. הגמרא אומרת במסכת תענית, בדף כ"ט, שם כתוב אמר רבי יוחנן, אילו הייתי שם, הייתי קובע תענית ביום י' באב. למה? כי רובו של היכל נשרף י' בהיכל. אז כל השנים כולו, אינו סברי, בתר התחלה אז דינן. לתחילת פורענות, זה היה, הציתו את האש ביום ט' באב בין הארבעים, זה היה תחילת הפורענות, לכן קראו תענית בתשעה באב. אבל רבי יוחנן אומר, רובו של אחד נשרף ביום י' באב. אז כל השנים כולם קראו תענית ביום תשעה באב. ביום שחל שבת, תשעה באב בשבת, עקרו את התקנה ביום ט' באב, ועשו את זה ביום י' באב. זה למעשה חקירה שחקר אותה הגאון אבני נזר, בסימן תקו"ו. הוא היה אדמו"ר, אדמו"ר זה אבני נזר, היה אדמו"ר מסוכותשו, הוא היה גאון עצום. אבל כפי אמרתי לכם, יש הרבה אדמו"רים ברוך השם שהם גאונים. לא כולם, אבל הרבה מהם שהם גאונים. כמו חידושי ערים, שפת אמת, כמו אמרתי עכשיו, אדמו"ר מסוכותשו, ועוד, אדמו"ר מצאן, דברי חיים מצאן, גדולי עולם. הוא היה אדמו"ר מסוכותשו, והיה גאון עצום. חיבד את הספר שלו, עגלתל, יש לו אבני נזר עגלתל, הוא חוקר את החקירה הזו, הוא חוקר, יש לחקור. שחל תשעה באב בשבת, והצום נדחה ליום ראשון. האם הפירוש הוא שנעקר הצום מיום שבת, אין עכשיו שום דבר, שבת זה רגיל, אפילו דברים שבצנעה לא נוהג, יכול לטבול למקווה, יכול דברים שבצנעה, הכל מותר לו, הכל נעקר ליום ראשון, או שנאמר, זה תשלומים. לא יכלתי לצום בשבת, יש לי אריה עוד רב יעלה, יש לי איסור של מצווה של עונג שבת, נדחה ליום ראשון. ביום ראשון זה תשלומים. החקירה הזו שחוקר אותה אבני נזר, גם הגאון אמר שם, גם חוקר את החקירה הזו. יש בזה חמישה נפקא מינה. לא יודע אם אני אמר כל החמישה, לא יודע אם אני אספיק, מה שאני אספיק. דבר ראשון, השבוע שחל בו, או שהתחלתי. אם נאמר שנעקר הצום משבת ועבר ליום ראשון,
אין שובר שחל בו. זה גמרנו, כי רובו של אחד נשרה ביוד, אז ביוד, זה התענית. מה שבוע שחל בו? יום ראשון, זה התענית. אם נאמר שזה תשלומין, והצום היה צריך בשבת, רק תשלומין ליום ראשון, יש שבוע שחל בו. יש מחלוקת, מרן בשולחן ערוך הביא סתם ויש. בסתם אין שבוע שחל בו השנה, יש מי שאומר שיש שבוע שחל בו. מרן יש מחלוקת, מה חולקים ביניהם בחקירה שלנו? עוד נפקא מינה, ואיך ההלכה? ההלכה שאין שבוע שחל בו. מה זאת אומרת? שזה נעקר. כך יש מפורש בתשובת הרשב"א בסימן תף קוף קף. הרשב"א בתשובה בחלק א' כותב שנעקר כל הדין של... זה הפירוש של המילים שלו, זה לא המילים האלו כותב, אבל זה הפירוש של העניין שלו. שנעקר התענית ביום שבת ועברנו את זה ליום ראשון. נפקא מינה שנייה, קטן שהגדיל בתשעה באב. ביום ט' באב הוא היה קטן. אתם יודעים, פחות נגיד בר מצווה, אין תענית. לא תענית שעות ולא שום דבר. רק שלא יאכל לתענוג, שלא יאכל ארטיק, גלידה, שלא יאכל מסטיק, דברים שתענוג לא יאכל. אבל לאכול, כן. יכול לאכול לא רק לחם עם מים, לחם וחמאה, כמו שאחד האחרונים כתב, אלא יכול לאכול אפילו מה שהוא רגיל לאכול תמיד, חוץ מבשר כמובן, יכול לאכול כל מה שהוא רוצה. בקטן אין את העניין של צום. קטן יש לו את העניין ששאר העניינים שיש בתשעה באב, שיחה, רחיצה, נעילת סנדל, גם בקטן יש את זה. רק בתענית אנחנו אומרים שלא גזרו על הקטן, כי זה לא כמו, כי הוא חלש, לא גזרו על הקטן, לכן יכול לאכול. אין לחנך את הקטן תענית שעות. עכשיו בן קטן, הוא רוצה להשוויץ את תלמוד תורה ולספר להם, אני תמתי עד שעה אחד, הוא אומר, אתה עד 12 בסך הכל. יש לילדים קטנים, זה קטנוניות של ילדים קטנים. האבא צריך להסביר לו, מה אתה רוצה להשוויץ? זה אסור לך לצור, אתה צריך לשבת לאכול. על הבוקר, כוס חלב, שישתה כוס חלב. בלילה, שייתן להם שישתפו עם כל הציבור, שלא יאכלו. אכלו, שזה מפסקת אכלו. מה צריכים לאכול בלילה? בבוקר, איך שקיים בבוקר, כוס קפה וחלב, ייתן להם, שוקו, לא קפה, שוקו וחלב, ייתן להם שישתו, מותר לקטנים. הוא יגדיל ביום י' באב, יום ראשון, עוד שבועיים, הוא יגדיל, הקטן הזה. חייב לצום או לא חייב לצום? כי בי' באב, הוא נולד בי' באב, כן? הוא לא משיח, משיח נולד בט', הוא נולד בי'. הוא נולד בי' באב. לכאורה עכשיו הוא בגדול, חייב במצוות, צריך לצום. תלוי בחקירה הזו. אם זה תשלומין לשבת, שבת הוא היה פטור. אתה רוצה להשלים על מה שהיה פטור? פטור. אם זה עקרו חכמים לגמרי את התענית משבת, ועשו את זה כאילו באותה שנה, כאילו בי', אז אם אלא, עכשיו בי' הוא חייב במצוות, חייב במצוות, צריך לצום בדבר הזה. יש מחלוקת אחרונים בדבר הזה. המסקנה היא זה כמו פשרה. תלוי לפי הכוח של הילד. אם הילד חזק, שמן, בריא, ויכול לצום, בבקשה, שיצום. אם הוא חלש, תראו אותו זערו ככה קטן, הנה חנמי, תקל עליו, תגיד שזה תשלומין. אם תשלומין, אז הוא נפטר. זה לך כמתחילה, זה לך כמתחילה. יש בדבר הזה כמו סתירה בשולחן ערוך. אין לי זמן להרחיב את זה, אבל זה נפקא מינה שנייה. נפקא מינה שלישית. מה הדין מילה שחלה ביום ראשון של י' באב? יש ברית מילה. האם אוכלים? צריך לצום או לא? אני מדבר על בעלי ברית. מי זה בעלי הברית? אבי הבן, סנדק והמוהל. זה יום טוב שלהם הם. לכן, לא אומרים וידוי, בעלי ברית. שבוע שעבר כבר הזכרתי שאנחנו הספרדים לא אומרים וידוי לא בבוקר ולא במנחה. האשכנזים במנחה כן אומרים וידוי, זה כבר אחרי הברית, גמרנו. ואני לא מבין את המנהג של האשכנזים, שיסבירו לי את זה, למה? כי אם זה יום טוב שלו, כל היום הזה יום טוב. מה, אחרי הברית זה כל היום טוב שלו? זה היום הזה, הוא היה סנדק, ישב על הכיסא, וזה יום טוב שלו, יום טוב שלו, כל היום לא להגיד וידוי. אבל ככה נוהגים אשכנזים, אנחנו לא נגיד להם מה לנהוג. הם נוהגים שבמנחה כן אומרים וידוי. אנחנו נוהגים שגם במנחה לא אומרים וידוי, כי זה יום טוב שלו. מה הדין תשעה באב שחל בשבת, ונתחל ליום ראשון? ידוע, הרידב"א כותב, שבוע שעבר הזכרנו את זה, חתן, בעלי ברית, כל ארבעה צומות האלו, חייב לצום. לא יבוא עשד יחיד לדחי עשד הרבים. הוא חתן, הוא בעל ברית. כולם לא, מה יחסד יחיד לדחי הרבים? לכן חייב לצום. ככה הלכה. חתן, תוך שבעה ימים משתה, וכן בעלי ברית, צמים 17 בתמוז, 10 בטבת, הכל. מה הדין בדחוי? 17 בתמוז דחוי, כמו השנה שהיה לנו, וגם תשעה באב דחוי. תלוי בחקירה הזו. אם זה תשלומין, כלומר, עיקר התנית היה בשבת. עכשיו דחינו את זה, תשלומים ליום ראשון. זה תענית דחוי, זה דבר קלוש. זה כמו תענית אסתר. אתה יכול להקל, יכול לאכול.
אם עקרו חכמים את התענית ועשו את זה ליום ראשון, אז זה כמו שעה באב רגיל. שעה רגיל, עשו לבעלי צור. יש רבנו היעבץ, אחד מהראשונים, מביא אותו הטור, לפני למעלה מ-800 שנה. כותב רבנו היעבץ, היה מעשה שהוא היה בעל ברית, הוא אומר מה היה בעל ברית, אולי אבי הבן, אולי הסנדק, אחד מבעלי ברית. הטור מביא אותו, בתוף קנ"א, שהיה בעל ברית, והיה תשעה באב דחוי, וצם חצי יום, בצהריים היה ברית, ואז שתה ואכל, החליף את הבגדים, התרחץ, הכל עשה את זה כמו יום רגיל. זה הטור מביא את זה להלכה. הגאון היעבץ, שאלת יעבץ, במקום שיבוא ויסייע את היעבץ, שמה כגרים, אותו שם, הפוך, הוא חלק על היעבץ. מה פתאום? הטור, מחילה מקוד הטור והיעבץ, הם לא צודקים. אין דבר כזה, תשעה באב, מה, יש מצווה לסעוד, סעודה בברית מילה? איפה זה כתוב בתורה? לא כתוב בתורה דבר כזה, שעושים סעודה ביום שיש ברית מילה. למדנו את זה, יש מדרש אגדה כתוב, ביום יגמל יצחק. יום יגמל שנהיה ביום ברית מילה, שעשה סעודה, בסדר? אבל איפה כתוב שצריך סעודה? אין לזה מקור. זה מנהג אבותינו בידינו, מדרשי חז"ל, אבל זה לא כתוב בתורה. לכן הוא חולק על היעבץ. לפי דעתו, צריכים לצום בעלי ברית גם כן ביום י' באב. אני מוסיף עליו, כנראה הוא סובר, שהצום נעקר ועבר לי' באב. אז זה כמו כל תשעה באב. כל תשעה באב, בעלי ברית, הם לא אוכלים. הקידוש של העושים בברית, נותנים את זה ליולדת, לטעום. מברכים ברוב פרי גפן, את הברכה של קוראת הברית, נותנים את זה ליולדת לטעום. זה כל שנה. השנה שזה חל ביום ראשון. לפי היעבץ, היעבץ הקדמון, מותר. לפי היעבץ האחרון, הוא חלק עליו ואמר שזה אסור. אבל האמת, הוא חשב עליו השלום שיעבץ היה ראשון יחיד. זו הסברה היחידה. לכן הוא חלק עליו. ידוע שאסור לחלוק על ראשונים. אחרונים, ככל שיולים, על ראשונים לא יכולים לחלוק. כאן היעבץ חלק, איך הוא חלק? הוא חשב בדעתו שיעבץ שהביא הטור, שהוא ראשון, הוא סברה היחידה. יש חידוש גדול. בית יוסף באבן העזר בסימן קפ"ג. וכן, שו"ת בית יוסף, סימן י'. יש ספר גט פשוט, מרא בן חביב, כלל ד'. יש ספר חקרי לב, לראשון לציון ויוסף חזן. יש מארי בן לב. כמה גדולי אחרונים חשובים כותבים כלל. אתה רואה איזה הלכה באיזה ראשון. וכל הראשונים, את ההלכה הזו, לא כתבו אותה. וההלכה הזו תמוהה, דבר חידוש. אתה יכול לחלוק על הראשון. זה לא נקרא חולק על הראשון, כי כל הראשונים לא כתבו את זה. אז בסתמה, ראשונים אחרים חולקים עליו. אז אני פוסק כמו רוב הראשונים. זה כלל שכתב אותו בית יוסף, וגם כן גט פשוט, ומריבל, ועוד כמה אחרונים כתבו את הדבר הזה. העתיקו את הכלל הזה. חקרי לב, עוד כמה העתיקו את הכלל הזה. לפי זה אמרנו ליישב, אדם שיוצא לשירותים, הלך לשירותים, קטל ידיים ולא בירך אשר עצר, שכח, היה באמצע הלימוד, זה לא טוב, צריך לברך ביד אשר עצר, אבל הוא שכח, אחרי רבע שעה צריך עוד הפעם שירותים, שותה הרבה כוס קפה, אז הוא יוצא הרבה לשירותים, חס פעם שנייה לשירותים, יוצא, צריך לברך פעמיים אשר עצר, אחד אחרי השני, ושלוש פעמים, שלוש פעמים, כך כותב הגאון, הרבה גאון, מביא אותו הטור, הוא מסכים איתו, מביא את השולחן ערוך להלכה, בסימן זין. מי שיצא לשירותים כמה פעמים, מברך שיצא כמה פעמים. כל האחרונים, אבל כמעט כולם, חלקו על השולחן ערוך. המגן אברהם, והתורי זהב, והרב חידה, תורי ברכות יוסף, 30 אחרונים הבאתי, שכולם חולקים על השולחן ערוך. כולם אומרים, אין דבר כזה. בכלל מנה 200. תלך אשר יצא פעם אחת, תפתור לכל הפעמים שאתה צריך לברך. מה צריך אשר יצא אשר יצא? מי שבעל תשובה, הוא היה חילוני ולא בערך אשר יצר, כמה שנים הוא היה בעל תשובה, בגיל 30 חזר בתשובה, יעשה חשבון כמה לך שירותים 30 שנה, יאללה, עמוד כמה ימים ובערך אשר יצר, אחד אחרי שנייה, אשר יצר, אשר יצר, לפי הלבוש. הלבוש כותב שאין הגבלת זמן, הלבוש, בבליהו ישראל, אין הגבלת זמן. אז לכאורה כל זה לפי דבריהם, אומרים סבל נגד מרן. סבל, יודעים מה זה סבל, כן? סבל יכול להקל, נגד מרן. ואז מחבר אחד עם נברק, עליו השלום, והוא מקשה כל האחרונים. כאילו הם לא ידעו, הוא מקשה עליהם קושייה. אתם כל האחרונים, המגן אברהם, אתה, זחידה, הכף החיים, בני שחי, כולם, ילקוט יוסף, כולם כתבו שלא יברך פעמיים. איך זה? קיבלנו הוראות מרן, וזה ראשון, זה גאון. מי יכול לחלוק על גאון?
שומע הקרשונים? אנחנו מקשה, וכן הוא חלק על כל האחרונים. הוא כוחו גדול, וחלק על כל האחרונים האלו. אמר לברך פעמיים אשר יצר. שלוש פעמים, ויום שם לברך אשר יצר. אני תרצו את הקושיה שלו. הוא הקשה קושיה, הרי זה ראשון. זה גאון. איך חלקו על ראשון? הטור הביא בשם הגאון. זה לא שזה כאילו גם הטור אמר מעצמו. הוא העתיק את הגאון, העתיק. זה דעה היחידה. כל הראשונים, אף אחד לא כתב את זה. לא הרמב״ם, ולא הריף, ולא הראש, ולא המרדכי, אף אחד לא כתב את הדבר הזה. שמי שיצא לשירותים פעמיים, יברך פעמיים אשר יצר. זה הלכה תמועה. בכלל מנה מאתיים. זה איך אשר יצר, כל פעם שהייתם בשירותים. זה הלכה תמועה. לפי הבית יוסף, לפי המריבה, לפי הגט פשוט, חקרי לב, עתה שפיר. כל הלכה שכתב אותה ראשון, והוא סברה היחידה, לדבר תמוע, אחרון יכול לחלוק. כנראה שיעבץ חשב שכאן היעבץ הקדמון הוא היה ראשון, אבל זה לא נכון. מצאנו כמה ראשונים שכותבים כמו למשל הכל בו. יש כמה שכתבו בדיוק כמו שכתב היעבץ. מספיק נמצא, עוד אחד נמצא, שלא סברה יחידה, ככה הלכה. וזה גם מסתבר. זאת אומרת דבר, זה לא מסתבר. בקרה אשר יצר, דבר לא מסתבר. כאן זה מסתבר. לכן הלכה למעשה כמו דברי היעבץ הקדמון, אם חל מילה ביום תשעה באב דחוי, השנה, אז אבי הבן, הסנדק והמוהל, מותר להם לאכול. יצומו עד הצהריים, שיהיה שתפות עם הציבור, זה הסיבה. להשתתף עם הציבור, בצער של הציבור, ואחר כך, בצהריים עושים את הברית מילה, ויאכלו וישתו, ילבשו את הבגדים האחרים, אדם לא יבוא ככה, בגדים של תשעה באב, יבוא בגדים של שבת, רוצה לבוא עם עניבה, מותר לבוא בגדים כאלו בשעה באב. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.